שלום אדוני, מה תרצה להזמין? אני אקח לזניה בבקשה. מושלם אדוני. רגע מלצר! יש לכם משהו שהוא לא לזניה? מה סמסו לזניה? איך אתה מעז לחולל את הקודש? לזניה עם רוטב עגבניות, לזניה עם פטריות, יש לנו בכל הטעמים והמינים, אבל רק צריך לזניה, לזניה עם גבינה מותכת, לזניה בלי נייר רטוב, לזניה בכל הטעמים והמינים, אבל רק צריך לזניה. יש לי רק דבר אחד להגיד על זה. אוקיי, תצא לי מהמסעדה. טוב, אולי בעצם אני כן יכול לאכול לזניה. חשבתי שאמרתי לך לצאת מהמסעדה שלי. טכנית, אתה אמרת לי לצאת מהמסעדה שלך. אני עצרתי וחזר. די!